שלום לכולם, בהרצאה הזו אנחנו רוצים להתחיל עם הפיבוטינג ולעבור דרך שרת ווב הזה מרשת חיצונית לרשת פנימית. רשת החיצונית שלי זה ETH1 עם כתובת 10100, ברשת החיצונית הזאת נמצא הקלי של התוקף, אפשר לעשות if config ולראות שהכתובת של התוקף זה 10100 והמכונה נקראת קלי וכתובת 10100. זה הכתובת החיצונית של התוקף, הרשת החיצונית. ויש את הרשת הפנים ארגונית 192.168, ואני כתוקף רוצה דרך הווב סרבר הזה להיכנס פנימה. זה נקרא פיבוטינג. והווב סרבר שלי, כמו שאתם יכולים לראות, הוא מבוסס על לינוקס, שבפועל זה קלי משוכפל. עשיתי קלון על קלי. אז איך אני מהרשת החיצונית הזאת עם כתובת 10, מגיע לשיתופים בכתובות הפנימיות של נניח 130 שזה שרת הקבצים שלנו. אז אנחנו הולכים לפתוח פורט 1-1, זאת אומרת מי שיתחבר בפורט 445 חיצוני ייכנס לפורט 445 פנימי ל-IP מסוים, מי שיתחבר לפורט 446 חיצוני יגיע לפורט 445 של IP אחר. הולכים לעשות מיפוי פורטים כמו בראוטר בבית, כשרוצים מבחוץ להיכנס פנימה. אז מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים להתקין כלי פשוט שיעזור לנו בכל התהליך, תוכנה שעושה את זה, רק לפני כן צריך לעשות אפדייט, תמיד תעשו אפדייט לפני כל התקנה, ועכשיו אפשר לעשות apt install. ניכנס לקובץ ההגדרות של הכלי RynetD, ויש פה הוראות למעשה איך לפתוח את הפורטים. הנה הם כותבים כאן שזה אינטרנט Redirection Server. כל מה שהם סולמית זה סתם הערות ודוגמאות, ואנחנו נעשה כמו הדוגמה שלהם למעשה. פה בסוף אפשר לראות שהעמודה הראשונה זה על איזה IP להתלבש, איפה להקשיב. אני אומר לו 0.0.0, זה אומר תקשיב בכל הכתובות ה-IP שיש לך, על איזה פורט, תאזין בפורט 445, מי שיבוא מבחוץ לפורט 445, תפנה אותו ל-IP פנים ארגוני 130 לפורט 445. מה זה 130? זה הפייל סרבר שלי. בקיצור, אני אומר לו, כל מי שיגיע אליך בפורט 445, תעביר את הבקשות שלו ל-IP כזה וכזה לפורט 445, וכל מי שיגיע אליך בפורט 446, תפנה את כל הבקשות שלו ל-IP.10 פורט 445. שמתם לב שזה אותו פורט בדיוק ברשת הפנימית? 2445, רק כתובות IP שונות. זה שרת אחד, זה שרת שני. ולכל יעד, ולא אכפת לי איזה פורט יש לו בפנים, אני צריך מבחוץ לפתוח פורט נפרד. ואם אני רוצה 100 פורטים, אני צריך להכניס פה 100 שורות. כמובן שזה לא נוח, אחרי זה נלמד איך לעשות פורט אחד להרבה פורטים פנימיים, סוקס ו-VPN. טוב, בקיצור, רשמתי פה שתי שורות, פתחתי שני פורטים. זה למעשה כמו לפתוח פורטים בראוטר הביתי, מבחוץ פנימה, עושים ריסטארט לסרוויס, בודקים שזה אכן תפס עם נטסטאט, SS זה הנטסטאט החדש, ואנחנו רואים באמת שיש לנו פה הזנה.